אז הם היו צריכים להוציא את האוטו מעזה, אבל זו חבורה של פרחחים, אז נסעו עם דוד שלי, ופתאום בא אחד גם רצה להצטרף, אין מקום, שם אותו בבגאז'. הנה דור, אז כשהגיעו לנקודת המכס, הגבול של המכס, היה שם מכס בעזה, וכשזה פתחו, אז זה צריך ביקורת לעשות. פתחו את זה, ואז אחד שהוא גבוה מאוד, הוא יצא מהבגאז' ככה, ועשיתם ניבה. זה כמו קרייזר, זה מתאים אבל הוא ויתר להם, הם נכנסו פנימה, והוא שבבגאז' לא רצה לעזוב את הבגאז', הוא אומר, אני יושן טוב, נסע ככה. רגע, אבא, עכשיו אני רוצה לשאול אותך. שתהיה בריא, היו לך 7 ילדים. יש לך 7 ילדים. איך שמת את כולנו באוטו אחד ונסענו לשדה התעופה? בסדר, כולנו, גם הילדים שלנו. דבר בעברית. זה היה אוטו של 7. הוא ידבר בעברית. אבל איך נכנסנו כולם? מי זה שדה התעופה? وصلنا صوب زيت عوفة قلت لك رح عندنا لازم نسوي كوينز מה תתרגם אליי? אני צריך לעשות. المعاناة كنت أصيح كالسنترال جاء مايل قلت له الشايل ده واليناديم بالعور لقيته كم 10 يوم זה ששחררו قلت له مانع تجديد لي مانع شيء אתה ששחררו אותו במילואים הביא את כל הילדים לצבא. يوم ראשון אתה מתארר. אבל מה הסיפור עם השדה תעופה שהיא אמרה 7? לא, אבל אנחנו היינו קטנים, ישבת אותנו באוטו, 7, 10, 20 איש, ישבנו על הקרקעית של האוטו. כמה נכנסו לך באוטו? תשאלי שאלה אחרת. יותר, לא? על הרצפה ישבנו. יש עוד אחת, עומדים בה. תשאלי את משהו אחר. תשאלי אותו שהלכנו לכותל. כמה כבשים הוא הסיע במונית שלו. ותשאלי אותו גם איזה בהמה הוא הסיע באוטו שלו. איזה בהמה? 14 כבשים. 14 כבשים. את זה אתה צריך לספר לאליעזר. הנה, תקשיבי לימו. ובא אחד אמר לי יש לי חמור לקעני. תביא אותו. אני חשבתי שהוא צוחק. בא, הביא אותו. חמור. אין לי לא חמור לאוטו. חשבתי שהוא צוחק, אמר לו בסדר, הוא אומר פתאום בא עם חמור. واحد كان يخوني يجيب الحربيك מה זה? מה לא היה במונית שלו? יהלומים בשווים מיליארד דולר, חמור. יהלומים? وصلنا خيلنا הייתה לו לקוחה גבוהה, ממש עשירה. אתה יודע מה? סבא, תספר לנו על הלקוחה ששכחה אצלך יהלומים במונית. לקחתי תקשיב. בחור ובחורה ושתי אבות. אמהות. שני זקנים. ישבו באוטו, ירדו לא מכירים אותם ולא מכירים אותי. אחר כך לקחתי אישה ובצעה את הקרטון. קופסה של התכשיטים. זה היה כאן. אני חשבתי קורבנרו. بعد 3 أيام كان السكر. כן, והוא אמר לנו, יש לי בומבוניירות להביא לכם בקבוקי יין משוקולד. كان السكر استحلالنا لهذا الأويل يبغخ. הוא אומר, הם פתחו את הקופסה, האוהל דצץ מרוב היהלומים. האוהל? המונית. הסוכה! איזה סוכה? לא הילדים והגדולים. היה אמר חג להחזיר. כמה זה שווה בכסף? דולרים. אבל תגיד את האמת, החזרת הכל או השארת אחד בצד? העיקר הלכתי ליתד יתד נאמן לעיתון. עיתון של הדתיים. המודיע של הדתיים. מה שבוא לג'ול לתחנה. قلت لهم انا بالتحنا כאילו מה, פרסמת מודעה? בחור ובחורה. הבחור הוא אישה. וזה לא הם אבל. מתברר האישה, אמרו אני רוצה לראות את בן אדם הזה שמחזיר. ונתנו לך פרס? נתנו לי רדיו ככה גדול
תעודה, יעני... תודה. אבא, אבל לא שמת יהלום אחד בצד? אה? לא שמת יהלום אחד בכיס חייבת להיות בצד? המלאך הרע. לא החייבת לא שמת אחד בצד? אחד, היינו קונים בית. עכשיו שאלה במתמטיקה. כמה כסף בחיים שלך שילמת למס הכנסה? אף פעם. אף פעם. הוא לא מבין מה מצחיק. למה? איך פיתחו לך? אף פעם לא שילמתי, לא עובד. הילדות באוניברסיטה, אני אומרת, שיפתרו אותם בתשלום. מה עשה לנו? אני ושירי, את זוכרת? ايش אנחנו לעובדת סוציאלית בכינו שאבא שלנו לוקח والله هاي بديتي بس موقع לקבל מלגה באוניברסיטה, דימו ורוזי. אבל פעם הוא שפך זבל. קלוז-אפ עליך, תספר שפעם שפכת זבל. אבל בעברית שהם יבינו לילדים שלי, ששפכת זבל בבית. לא בבית, לא בבית, בעירייה. בעירייה. לא, שבאו הביתה ורוצה שיראו שאנחנו לא... כל הזמן היינו במסע להעביר את המכונת תפירה ואת השטיח לדודניים לדודניים וחזרה. שלא יעקלו כאילו? כן. היינו מגלגלים את השונה תפירה ושטיח, זה מה ש... למה, שטיח זה היה יקר כאילו? זה הנכס היחיד שהיה לנו. זה לא כמו שעכשיו את קונה שטיח. היינו עניים. לא היה לנו כן. דברים. רק שטיח, זה היה הנכס היקר. אז כל פעם שהיו אומרים לאבא, באים לעשות עיכול, חיפושים, התפקיד שלנו היה לגלגל טוב, ומעבירים את זה לדודניים או מאחורי המיטה. אבל זה מס הכנסה. לא הבנתי, למה בעירייה זרקתם זבל? הייתה שביתה של... לא שביתה, זבל של... הרי אנחנו גרנו בשכונה, לפני שעוד נולדתם, זה היה יותר נידח, לא היו כבישים. אנחנו מדברים, עכשיו כל מישהו אז זה מתארגן לשינה, מצטבר, הם לא באים לעשות זה. שהחליטו לא להתפזר. לקחו את העלייה. מכל המקומות... רגע, הנה אבא יגיד, לא לקחו, שמתי אותה בטייש, בפיילה גדולה. פיילה גדולה, וחליטו להם יבנות, וכתבתו. גדולה. וכתבתו, אם אתם לא באים עוד הפעם, אני מכניס למשרדים. לא, אבל היה סיפור שהבנתי, אז הם באו, שהוא היה צריך לשלם מס, ואז הוא רוצה לראות שאנחנו עניים, שפך זבל בתוך הבית וזה. איזה זבל? אמא אמרה לי. לא זבל, זבל. רוזי, לא יכול לדבר על זה. הם באו לעשות את זה. אין לי מי לוודא עכשיו. עכשיו, מה שסיפרת, רז'י מצלם וישר למס הכנסה. איזה פג הזוי זה תוקף שף. אבל. חלוני מכיר, מבינים. רודאים. אבא, אם מס הכנסה ירצו לך כסף, מה תגיד להם? עם היד, תסמן, מה איך תעשה להם? מה תעשה לא, להם? מה תגיד להם? ככה, נה. לעזור עם הכתוב חלוני. חשיצו. אבא בעברית. נעקל לך لا بالماشي بقبيله 3 שקלים כאן. בבנק עלו 3 שקלים. נעקל לך بالعين بالأوليات اللي هو يسمونه. במכס? بالأوليات اللي بالنمل. نعكب لك بالنمل. אמרתי להם יש לי 12 קוב עץ. תשחררו, אני אמכור את זה רגע, אבל נניח עכשיו אתה יכול להגיד למס הכנסה משהו, מה היית אומר להם? נניח עכשיו אתה יכול להגיד למס הכנסה משהו, מה אתה אומר להם? מה היית אומר להם עכשיו? עם היד, מה אתה לא, עושה? אולי מה תפסיק עם השחרר. תחממו אותו, נו. נו אבא, נו, תראה לנו איך אתה יודע לכעוס ולהתעצבן. הנה, הוא רוצה... حاصل לא יבוא משהו. אבא בעברית. הוא יכול לילה סתם- טוב, אני הולך לילה טוב. לישון. הוא יכול סתם לחרטט לנו. לא, מישהו רוצה- אין מצב. מישהו רוצה את המזרונים מוזמנים. בסופו של דבר, עדן ושלי תשנו עם שירי. נו, בסופו של דבר, רצה מרוזי את לכו התחת. לישון בסופו של לא, יש את הקופייה. לא, אתם ישנים עם רון, עם מה העניינים? מי בא לקחת מזרונים? תכף, תיקח אחר כך. לא, אבל היא רוצה לישון. שירי, את מפריעה לנו. באים לעשות שירי, יש לנו רגעים של
של צלילות, מי היה שם? אני תפסתי. ראג'ו, האורז הזה, אם יגיע לבת של רותם, לא היא תצא. סיפרת להם, פלוגה ג'. אם אתה תאכל את זה. אבא, אבא, איך הכי הרבה פעם התעצבנת על מישהו, תתאר לנו מה עשית לו. מי שהכי עצבן אותך, מה עשית לו? נניח מישהו עצבן אותך, מי עצבן אותך הכי הרבה ומה עשית לו? זה אכפת. ג'או. כבר נקענו. השכן. מי אלה? אשכנזים. שיקרון. שבתאי. שיקרון. משפחת שבתאי או שיקרון? אמרתי לו, שבתא. נו, מה אמרת לו? חלי, אני ארביץ לך. אמרתי לו, אתה ארוחת בוקר בשבילי. הוא אמר לו, אני ארביץ לך, אתה ארוחת בוקר. זה מה שאתה צריך לא, להגיד לא. לאח שלך. הוא אמר לו, אני אריץ לך, הסבא אומר לו, אם לא היו פה ילדים, הייתי אומר לו לספר לכם משהו, אבל זה יותר מדי גס. לא. סבא מבין, כן. זה השיטה של אלי, להדליק מדובר אותה. על קפיצים מה זה קפיצי? שיער. מה הקשר קפיצי? יואו, אז אותי ממש. נו.